אנחנו כאילו שנות אור, שנות אור משם. כל כך מבודד פה. הגענו לימי הביניים. הוא משנה את המציאות. זה חלק מהתיאטרון. Go, stop!
לשאלה, היא נובעת מהשכל שלה. בבקשה. היא אומרת ש... סלנטי. למה אתה רחיד על חדשים? עד מתי זה מתמשך? שאלה מאוד חכמה, זה מה שאנחנו שואלים. אנחנו מקווים שזה יסתיים. שניתן אפילו אפשרות קטנה, סיכוי קטן, בדיוק יום. ועכשיו לעשות כמו במצלמה זום אאוט, להסתכל על הסיטואציה שהייתה לנו ולהתרחק לחלל ולנסות לראות את זה הכי מרחוק שאפשר. ותשופוה בצורה ועסה באמצעות התיאטרון בווסת את המסרח לדמיין עתיד אחר. תודה רבה לכולם, שוכרן, כפיר.